שלום לכם, אנחנו בתוכנית עושות שלום, והיום על משבר האקלים ושלום. האם גם במזרח התיכון משבר האקלים העולמי הפוקד אותנו יקדם את השלום או יעכב אותו? ושלום לך, איאן תנוס. שלום לך, דינה. מסא אל-ח'יר, מושאהדין אל-כיראם. מאודון אל-יום יתנאול כיפיה תאתיר אל-סלאם אל-מנאח ואל-אסתדאמה ואל-עקבאת אל-מאוג'ודה אמאמנה. חליקום מענה. שלום לורד אייל סלדינגר, פעם מוזיקאית, והיום הטבע צורם לך באוזניים, אז את אקטיביסטית בענייני משאבי טבע ואקלים. שלום. שלום. רציתי לשאול, אתם טוענים שהמדינה צריכה, הממשלה צריכה להכריז כאן על מצב חירום אקלימי. למה הכוונה ועד כמה המצב חמור בעינייך? אוקיי. כן, אנחנו, זאת אומרת, אתם, הכוונה לארגוני הסביבה והאקלים, מניחה, וכן, אנחנו חושבים שהמצב של משבר האקלים הוא בהחלט מחייב התייחסות אל מצב חירום, זה מצב כלל עולמי, הנושא של התחממות כדור הארץ, התחממות האטמוספירה, בגלל פעילות האדם, בגלל פליטת גזי חממה, היא משפיעה על כל העולם, היא תשפיע עלינו באזור שלנו אפילו יותר, אנחנו נחשבים לנקודה חמה, במזרח התיכון יש השפעה עוד יותר גדולה של כל הדברים האלה, וזה השפעה סביבתית וכלכלית ואקלימית וחברתית, ובכל פן של החיים שלנו המשבר הזה הולך להשפיע, ובאזורי סכסוך כמובן זה עוד יותר גבוה. אז אנחנו חושבים שצריך להיות, ההגדרה היא היום מצב חירום אקלימי אקולוגי, כי יש גם קריסה של מערכות אקולוגיות, כל זה משפיע על החיים שלנו בני אדם, ואי אפשר לראות את זה כמשהו שהוא איזה מין הזויים כאלה שאכפת להם הסביבה יותר מאנשים, כי זה משפיע ישירות על האנשים, כל התופעות האלה. ורד, עד עכשיו זה היה תפקיד גברי, היום אנחנו רואים שיש נשים שמתמודדות עם משבר האקלים, האם יש נשים שהתחילו, או בעצם הוא זה משהו חדש שנשים התחילו לפעול בנושא הזה? נשים באופן ספציפי שפועלות בנושא הזה? כן. משהו חדש, יכול להיות שפשוט עכשיו התחילו אנשים להתמודד עם המשבר. אני לא יכול להגיד שיש ארגון נשים שהוא פועל ספציפית בנושא הזה, אני רק יכולה להגיד שיש לסוגיה הזאת אספקט מגדרי, כמו שיש לכל סוגיות אחרות, כמו שאנחנו יכולים להגיד, יש את 1325 נשים שלום וביטחון, אפשר להגיד שאותו כלל חל גם על הנושאים האלה, נשים נפגעות יותר, נשים ונערות נפגעות יותר אסונות אקלימיים, ובאותה מידה ראו שממש מחקר של האום שנעשה בשנת 2020, שנשים מעורבות יותר בתהליכים של פתרונות לשאלות האלה, ונמצאות בתהליכים של עבודה שקשורה לאקלים וסביבה, אז יש להם יותר, אז דברים יותר מצליחים, והדברים יותר אפקטיביים, והנושאים קשורים אחד בשני, בצורה שאי אפשר להפריד. כשאת פעילה במסגרת הורים בעד אקלים, באיזה מידה את מצליחה לשכנע ההורים להתגייס בכלל לפעילות למען אקלים, כשכולם למעשה עסוקים בכל כך הרבה בעיות אחרות? זה לא קל, אני מודה, זה לא קל לנו, זה נקרא הורים למען אקלים, ולגייס הורים, אפשר היה לחשוב שכאילו זה דבר ש... הורים דואגים לעתיד של הילדים שלהם, זה כמו שבנשים עושות שלום, אנחנו אומרות למען עתיד ילדינו, זה תחושה באמת של דחיפות, שהדברים האלה הולכים להשפיע על הילדים שלנו, וזו אחריות שלנו כהורים לדאוג לעתיד שלהם, וכן, הרבה הורים, לילדים צעירים, הם עסוקים מדי ביום יום, ובפרנסה, ובלגדל את הילדים, וגם אני חושבת שרוב האנשים עדיין לא בשלים להבין את גודל השעה, כאילו כמה המצב, זה גם קשה, אנחנו לא רוצים לחשוב, אנחנו לא רוצים להאמין, אנחנו לא רוצים לדמיין את זה, ואנחנו מרגישים אוזלת יד הרבה יותר, הבחירה באקטיביזם בתחום הזה היא קצת
נותנת כוח ויכולת להתמודד להרבה פעמים. ומה קורה בצד הפלסטיני? בצד הפלסטיני, כשאת פוגשת פלסטינים, עד כמה הם מתעניינים בכלל בכל הנושאים של הסביבה? והאם את מעודדת מזה או ההפך? כן, אנחנו... זה סוגיה קשה. זה אחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם, מדברות עליהם, כשאנחנו מראיינות את המומחים במעגל האקלים, שזה פרויקט של הזדמנויות, מפת ההזדמנויות לשלום, שאפשר אולי לדבר עליה, אולי לא עכשיו. אבל אנחנו ראיינו הרבה אנשים שעוסקים בתחום הזה, ויש קושי, כי גם, כמו שאמרנו, שההורים שקועים ביומיום ובקשיים של הפרנסה, וגם הפלסטינים יש להם כל כך הרבה בעיות שהם חושבים שאפשר להתמודד איתם, שהם מרגישים שהם צריכים להתמודד איתם קודם, והבעיות של סביבה, והתמודדות עם משבר אקלים, גם אין להם את היכולת, זאת אומרת, אין מספיק משאבים, ואין טכנולוגיה, ואין גישה למים כמו שצריך, ולידע, ולכן זה מאוד קשה, זה מאוד קשה, גם בגלל שהם מתקשים למצוא את האנרגיות שלהם להתמודד עם זה, וגם כי חסר כוח, חסר ידע. ורד, את בנשים עושות שלום, מרכזת מעגל האקלים ושלום, בנשים עושות שלום. למה בעצם בחרת לרכז את המעגל הזה, הקיימות והאקלים? האם זה חסם או יכול לקדם את השלום אצלנו בתנועה, או בארץ, בעולם? את יכולה לספר לנו עכשיו למה בחרת? כן. אני חושבת שחלקית תכלס עניתי, אני מרגישה, זה שני הדברים שאני פעילה בהם, שלום ואקלים. כשאמרו לי לנסות לחבר את זה, אז לא יכולתי, זה לא היה משהו שיכולתי בכלל לחשוב להגיד או לא, וזה ברור שכמו, שכל תחום יכול לחבר, כל דבר משותף מחבר אנשים, אם אנחנו מדברים על אומנות ועל על, על, על מדע, לא יודעת, אז תחומים מחברים אנשים, אבל בתחום הזה גם, אבל זה הולך הרבה מעבר לזה, מדובר פה על ממש על החיים שלנו, אנחנו חיים במרחב משותף, הזיהום, הזיהום אוויר והמים המזוהמים, והחוסר יכולת של השכנים שלנו לקבל גישה לאנרגיה ולמים בריאים ולמזון, זה מעבר לזה שזה צדק, זה חוסר צדק שאנחנו צריכים להרגיש עליו כאב ואכפתיות, זה ישפיע עלינו, זאת אומרת, זה לא עוצר במחסומים, וזה לא מכיר את החומה, וזה נמצא, זה זורם בנחלים, וזה עובר באוויר, ואם יהיה קושי, מחסור בפלסטין, או גם במדינות אחרות, באפריקה, אנחנו לא איש לא נרגיש את זה, זה יגיע אלינו, וזה בעיה משותפת של כולנו, לכן לפתור את זה, זה חייב להיות ביחד, להתמודד עם זה ביחד, אם יהיה שלום יהיה לנו יותר קל להתמודד, ואם נתמודד עם זה בזמן, אולי גם נוכל יותר טוב להביא את השלום. זה הולך לשני הכיוונים. תודה, פשוט מקסים מה שאת עושה, תבורכי. אני רציתי לציין גם שאני גם נמצאת עכשיו, אני עובדת בארגון גרינפיס, שזה גם סוג של שלום, ונכנסתי לעבודה בגרינפיס לאחרונה, ואנחנו פועלים בנושא של האנרגיה, וכל הבעיה של שימוש בדלקים מזהמים, דלקים כמו פחם, גז ונפט, שאנחנו חושבים שהם מאוד מאוד מזיקים, וזה גם, זה מרחב אחד של כולנו שאנחנו חייבים לפעול בו. תודה רבה ורד. תודה רבה לך, ממש תודה ורד. לכם הזדמנות, תודה. ועכשיו אנחנו עוברות לתמר זילברשטיין, מנהלת קהילתית למגמה ירוקה, וברצוננו לשאול אותך, תמר, על השתתפותך בוועדת האקלים בגלסקו, ותספרי לנו איך הגעת לשם, מה קרה, איך זה קרה. אוקיי, אז שלום לכולם. אז אני באמת הייתי בוועידת האקלים בגלסקו, במסגרת המשלחת של מגמה ירוקה, היינו כ8 נציגים מהארגון, הגענו לוועידה בתור משקיפים של האום, וזה אפשר לנו להיכנס למרחב של הוועידה ולשמוע כל מיני שיחות ודיונים. זה היה עבורי פעם ראשונה בוועידת האקלים, חוויה מאוד מטלטלת אפשר להגיד. מצד אחד אירוע שציפיתי שיהיה מאוד משמעותי וחשוב, אחרי שנתיים שבהם לא התקמה ועידת אקלים בעקבות הקורונה,
וחשיבות של הוועידה הזאת אחרי הסכם פריז שהיה לפני 6 שנים, ודווקא בחוויה שהייתה לי במסדרונות הוועידה, מהשיחות ששמעתי, השיח לא היה עד כדי כך רציני כמו שציפיתי שהוא יהיה, בעיקר הציגו את הוועידה הזאת בכלל את משבר האקלים, את המצב שבו אנחנו נמצאים כאיזושהי הזדמנות כלכלית, זה היה עיקר השיח, למרות שציפיתי לשיח הרבה יותר מעמיק, הרבה יותר הוליסטי לגבי פתרונות, לגבי מתן עזרה למדינות ולקהילות שנפגעות הכי הרבה ומזהמות אולי הכי פחות, אז זה היה החוויה מהוועידת האקלים בתור התחלה, משהו מאוד מאוד מטלטל, ולא בהכרח רק חיובי. לקחתי חלק בצעידת אקלים שהייתה במהלך הוועידה, צעידה שצעדו בה כ-100,000 איש ברחובות גלזגו, ודווקא זה היה אירוע שמאוד עורר תקווה, ותחושה שיש המון המון פעילים שהגיעו מכל העולם, כדי להזכיר שהציבור דורש כיוון נכון של התנהלות מול המשבר הזה. הפגענו גם בתוך שטח הוועידה בכל מיני אירועים, ביחד עם פעילים באמת מכל העולם. אבל... אתמר, בעניין הזה של הצעדה, רציתי לשאול אותך, את אומרת שהרגשת גאווה לצעוד עם 100,000 איש, רובם באו מכל העולם, ישראל בעניין הזה היא פעילה מזערית, אבל היא זוכה לביקורת הכי קשה בוועידה גם השנה. איך הרגשת עם זה? אני לא יודעת להגיד אם היא הכי מזערית, אני יודעת שבתור המשלחת הרשמית של ישראל הייתה השלישית בגודלה, אחרי משלחת של 500 לוביסטים של חברות מזהמות, ואחריהם המשלחת של ארצות הברית שהייתה מאוד מאוד גדולה. אני לא יודעת אם זה עבד לחיוב עבורנו, אני יודעת שבאמת הייתה על זה המון ביקורת, ולגבי העובדה שאנחנו מדינה קטנה, אמנם זה נכון, אבל אם מסתכלים על אורח החיים של אנשים פה, ועל האופן שבו הרבה מאיתנו מתנהלים וחיים, אנחנו יחסית במצב גבוה, ועל כן אנחנו תורמים לא מעט למשבר האקלים, לעומת הרבה מאוד מדינות שתורמות המון, הרבה פחות, והן נמצאות ממש בקו, בחזית של המפגעים הכי גדולים שנוצרים בעקבות משבר האקלים, בין אם זה איים שעולים, כאילו שנעלמים מתחת לפני המים, ודברים נוספים. אז יש מקום לביקורת, אולי לא תמיד היא מוצדקת, אבל אני חושבת שיש מקום לביקורת, זה מה שיש לי להגיד על זה. את אמרת שאת הרגשת באיזשהו שלב שזאת הייתה ועידת עסקים. זה קצת מזכיר את המאבקים של מגמה ירוקה בארץ, בכל מיני בעלי און שחומדים אתרי טבע, בנגב, בצפון, בבצת, בפלמחים, בבזן. איך בסופו של דבר נתנו פתרונות למלחמה הזאת בעלי און כאלה? איך אפשר להתמודד עם זה? אז לצערי לא היו בוועידת האקלים המון פתרונות לדבר הזה, כן היה קול חזק של המון המון פעילים וקהילות מכל העולם שנלחמות בזה, ואני חושבת שזה אולי הדרך לפתרון, התארגנות של אנשים, אזרחים וקהילות שמתמודדות עם התוצרים הגרועים של התאגידים האלה, ונלחמות אל מולם, עדיין אין פתרונות לצערי חד משמעיים, אבל באמת יש קהילה שנאבקת ולא נכנעת אל מול תאגידים שעושים אסונות קשים בכל רחבי העולם, בין אם זה שברון שנמצאים היום גם בארץ, ועשו אסונות קשים באקוודור, אז אני יודעת שיש פעילים שבאמת נמצאים בחזית ונאבקים מול הדבר הזה, ומביאים את התקווה, ואני מאמינה שהם גם יביאו את השינוי, ואולי יגרמו למדינות ובכלל לתאגידים האלה, לקחת אחריות על מה שהם עושים, ולממשלות אולי להגביל את ה... מה זה? מה היה חלקם של הפלסטינים בוועידה הזאת? זו שאלה מצוינת, אז הפלסטינים, כמו המון המון קהילות מוחלשות בשאר העולם, היו הרבה יותר מוגבלים בהגעה שלהם לוועידה הזאת, זו הייתה ועידה שקשתה והייתה עם חוסר ייצוג של המון המון קהילות מוחלשות, בין אם זה בעקבות חוסר בקבלת חיסונים, או חוסר בהכרה בחיסונים שאנשים קיבלו, או צורך בבידוד ממושך שלא אפשר להם להשתתף, אז גם הפלסטינים
לעומתנו למשל, היו צריכים בידוד ממושך שלא אפשר להם באמת להגיע לוועדה ולהשתתף בה, לעומת אני שיכולתי להגיע עם חיסון ולא לשהות בבידוד וישר להיכנס אל הוועדה, מן הסתם גם הוצאות כלכליות דרושות בדבר הזה, ועל כן מלכתחילה הייצוג של מדינות שיש להם קושי הוא הרבה יותר נמוך, וזה חלק מהביקורת על הוועדה, שלא באמת מייצגת ולא נותנת קול לכל מי שנפגע הכי הרבה, אלא מאפשרת איזשהו שיח עסקי בין חברות ותאגידים עם כוח. תודה רבה תמר. תודה לך תמר. בצעדה הבאה יהיו הרבה יותר נציגים ישראלים מאשר השנה. פלסטינים גם. לגמרי. מרחב אמונה, דוקטור שהיא וטרינרית, שעזבה את הכל, והיום היא עוסקת באקלים ובקיימות, והיא מנסה לשנות את העולם. ואת גם במנח וואחד, ואנחנו רוצות לשמוע איך עזבת את המקצוע שלך, ועכשיו כל כך חשוב לך עניין האקלים, מה קרה מונה? תספרי לנו. אוקיי, אז באמת במקצוע שלי אני וטרינרית, ופשוט התחלתי לעסוק גם בחינוך, החינוך בהתחלה היה בנושא העלאת מודעות לבעלי חיים, ואז דרך זה בעצם נחשפתי לכל נושא הסביבה, מתוך נקודת מבט של בעלי חיים, ולאט לאט ככה מצאתי שהחינוך הרבה יותר מעניין אותי, ושנושא הסביבה מאוד מאוד חשוב לי, ומהסביבה עשיתי עוד קביצה בעצם לנושא האקלים, אוקיי? ואז היום אני מחנכת, אני מדריכה בשומרי הגן, שזה בעצם חינוך יער, אני לוקחת ילדים כדי ללמד אותם להתחבר לטבע ולהיות מחוברים ככה לאדמה כמו שבאמת צריך. והקמתי יחד עם עוד חברים את התנועה של מנח ואחד אקלים אחד, שהיא בעצם תנועה שמסתכלת ספציפית על האספקט של החיבור בין הכיבוש והאקלים וכל נושא הצדק האקלימי. במסגרת העבודה שלך כמדריכה בשומרי הגן, איך את מצליחה להנחיל לילדים צדק אקלימי? נניח חמלה לבעלי חיים, לטבע, איך את מעוררת אצלם את החשיבה על צדק אקלימי? את הצדק האקלימי זה מונח שהוא קצת יותר מדי מסובך בשביל ילדים. אני עובדת עם ילדים קטנים שכל מה שהם צריכים לדעת זה להתחבר לאדמה ולאהוב את הבעלי חיים ולאהוב את הטבע ולהסתכל מסביבם ולרצות שהסביבה שלהם תהיה נקייה מפלסטיק ובלי זיהום ולדעת שיש מה לאכול בטבע. זה העבודה שלי, אני מחברת אותם ברמה כזאת שהם פשוט יודעים להסתכל על הטבע ולהרגיש בבית בטבע. אני לא, בגיל הזה מוקדם מדי להתחיל להנחיל את כל הנושא של הצדק האקלימי. הצדק האקלימי זה עבודה שהיא קשורה לתנועה. התנועה היא תנועה של ילדים גדולים, זאת אומרת, אנשים בגיל שלנו. זה תנועה אקטיביסטית לכל דבר, זה לא עבודה. זה באמת פשוט אקטיביזם חברתי וסביבתי. מונה, האם את חושבת ששלום יכול לקדם את עניין האקלים, או זה בעצם חסם, או מקדם? זאת אומרת, איך את רואה את זה? האם יש עוד תקוע? כן, שאלה טובה, זה תלוי מה הכוונה בשלום, ואיך משיגים את השלום הזה. זאת אומרת, אם שלום זה הפסקת אש, שהיא לא מממשת את הערכים של צדק אקלימי, אז לא. אבל אם זה שלום שהוא אמיתי, שהוא בא ומסתכל על כל הצדדים כשווים בין שווים, אז כן. זאת אומרת, חלק ממה שאנחנו מנסים להביא ולעלות בתנועה, זה כל העניין של ההפרש במעמדות, ומה קורה לחברה הפלסטינית, לעומת מה קורה לחברה הישראלית, ולא רק, גם בתוך החברה הישראלית, מה הם מפרשים. בעצם צדק אקלימי הוא שילוב בין עניין של צדק חברתי ונושא האקלים, והטענה או ההבנה הבסיסית, שכיוון שמשבר האקלים זה משהו שכנראה אין איך לחמוק ממנו, אז בעצם אנחנו מנסים למזער את ההפרש בין מי הולך לשלם את המחיר. את בעצמך אומרת, מונה, שדווקא בחברה הפלסטינית אין כל כך קשר לאדמה ולטבע, ולכן... לא אמרתי את זה אף פעם, לא? אני לא אמרתי את זה,
אני אומרת שבעצם מה שקרה זה שלאט לאט יש אובדן והתמסמסות של הקשר הזה. אני לא חושבת שבחברה הפלסטינית אין קשר לטבע, אני חושבת שהקשר לטבע הוא קשר שהוא נמצא ב-DNA שלנו, זה דורות על גבי דורות, נמצא בתוך החברה ובתוך כל העניין של איך אנחנו רואים את החיים. רק מה שקרה, מאז הכיבוש יש הרחקה, יש התרחקות, הולכת וגדלה מהטבע, זה אכן קורה, כן. וגם החיקוי לחברה המערבית לא מקדם אותנו, לא רק לנושא שלום, אלא גם לנושאים של שמירה על הסביבה. נכון, נכון. מונה, האם את רואה אוזן קשבת כאילו, האם את רואה שיש שינוי, שתחילו למשל להעריך את האקלים כאילו, בכל מיני דברים קטנים, האם את רואה שיש שינוי? כן. אני חושבת שבחברה הפלסטינית, גם בתוך הארץ וגם בגדה, הולכת ונהיית עירנות יותר גדולה לנושא הסביבה והאקלים, היא לא כמו בחברה הישראלית, זה נכון, אבל גם צריך מאוד להיזהר בלעשות ההשבה, כי בעצם מה שקרה, זה שאם אנחנו מסתכלים על אופי החברה הפלסטינית, הנושאים האקלימיים הם משהו שהוא מושרש ומובנה בתוכה, אלא שלאט לאט יש התרחקות מאופן החיים שלנו, יש התרחקות ויש מין הפרש כזה ואימוץ אורח חיים מערבי שהוא גם מאוד מנותק, ואז יש חוסר התחשבות באיכות הסביבה וחוסר התחשבות בנושא אקלים. חוץ מזה שבעצם חלק ממה שקורה זה שכל נושא האקלים וכל נושא הסביבה נהיה כביכול שייך למדינה, נהיה משהו ישראלי שהפלסטינים לא מוכנים לקחת על עצמם, מכיוון שזה דברים שהם לא, זאת אומרת, לא ממש, שהמדינה תדאג לזה, מכיוון שזה לא האחריות שלי, מכיוון שהמקום הזה כבר לא באחריות שלי, המקום הזה הוא כבר לא שלי, אני לא מרגישה מספיק בבית כאן, אז יש הרחקה כזאת. אז יש פה הרבה אלמנטים, וזה נושא מאוד מאוד מורכב. זאת אומרת, העניין הזה של כמה אקולוגית היא החברה הפלסטינית, וכמה היא לא אקולוגית, מוטבע בתוכו מלא מלא אלמנטים, שחלק מהם זה אופן חיים שהוא פשוט עשה קפיצה אדירה לתוך חיים הערביים, בצורה לא הרמונלית ולא קוהרנטית, כאילו לא התפתח, אלא השתנה בגלל הכיבוש, ובעצם בגלל זה שישראל מביאה אורח חיים מערבי לתוך המקום הזה. וגם בגלל הרחקה הולכת וגדלה מהזהות, וממה שאנחנו מביאים איתנו בחיים האלה. בעניין הזה של אורח חיים מערבי, רציתי לשאול אותך, את מדברת על תרבות הצריכה, רוב האימהות וההורים מנסים להתמודד עם זה, איך את מצליחה להקטין את תרבות הצריכה בקרב הילדים, הנוער, האנשים שאת עובדת איתם? אני חושבת שזה קודם כל בחירה אישית שלי של איך אני חיה בבית שלי. זאת אומרת, אני בתור אימא חד-הורית לשלושה ילדים, מצליחה לשמור על אורח חיים שהוא מאוד אקולוגי, ברמת האפשר. ואז זה קודם כל חשוב להוות דוגמה אישית חיה לכל הדברים. ואז מתוך זה, לאט לאט, אני רואה בבית ספר שאני עובדת בו, שזה הולך ונהיה יותר, זה הולך ונהיה יותר ויותר מקובל ויותר ויותר חשוב, שכל העניין של, שוב, אני רוצה שנעשה הפרדה בין נושא אקלים לנושא סביבה. אם אנחנו מדברים על צרכנות וסביבה, אז נהיית יותר ויותר מודעות לנושא הסביבה, וכל הסיפור של הצרכנות, והצרכנות החד פעמית, ובאופן כללי, כאילו, אני חושבת שחינוך זה נושא מאוד חשוב, דרך ההסברה לילדים היא משהו מאוד חשוב, אבל לא רק. זאת אומרת, זה מאוד מאוד חשוב איזה דוגמה אנחנו המבוגרים מהווים. אפשר, אנחנו, יש לנו נטייה כגדולים, כל הזמן להפיל את זה על חינוך, ולא לעשות את הדברים בעצמנו. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב שכל אחד ואחת מאיתנו יאהבו דוגמה חיה בעצם. זה מתחיל בבית, מונה, זה מתחיל בבית. ואיך אפשר לחיות בצורה מינימליסטית ואחראית ומתחשבת. אני חושבת שהדבר העיקרי זה להבין שכל צעד שאני עושה יש לו השלכות על כולם. זאת אומרת, אנחנו כולנו מחוברים. תודה רבה. בכל האספקטים ובכל המובנים. תודה רבה לך. ותצליחי. מעוררי השראה. שלום לך, אלי ספרן, ראש פורום ארגוני השלום. אתה קורא דווקא בשעה זו לאחד את כל ארגוני השלום, ואתה אפילו אומר, יש היום פרטנר לשלום עם פלסטינים, והוא נמצא ברמאללה. אז האם האופטימיות הזאת היא ממרום מושבך בקיבוץ ססה,
או שיש, קורים כל מיני דברים שאנחנו לא יודעים עליהם? אז קודם כל אני רוצה לומר, אני קורא לאיחוד הפעולה של ארגוני השלום. אני לא קורא לאיחוד ארגוני. כל אחד מארגוני השלום רשומים למעלה מ-100 ארגוני שלום בחברה הישראלית, ארגוני שלום וזכויות אדם, ואני לא קורא לפירוק אף ארגון ממתגרתו הארגונית, שכל ארגון יש לו את העוצמות שלו, את הכוחות שלו, את הקהל שלו, את ההיסטוריה שלו, ושימשיך ככה, ואת התרומה שלו. מה שאנחנו אומרים בפורום ארגוני השלום, זה לעשות אחדות מבצעית, כלומר שכל הארגונים יתאחדו על מטרה משותפת, ויטילו את הכוח ואת הכובד הארגוני שלהם, והמבצעי שלהם, והיכולות והתרומות שלהם, ביחד למען מטרה משותפת. ותאמינו לי, שיתוף פעולה בין ארגוני השלום, זה אחד המשימות הקשות ביותר, זאת אומרת, כל ארגון רוצה לפעול, אבל רבים מאיתנו פועלים בצורה נפרדת, ושיתוף הפעולה הוא לא גדול. אנחנו הבאנו כאן למצב של אחדות מבצעית של הפעולה, והכותרת של האחדות הפעולה הוא אכן השלום עם הפלסטינים הוא אפשרי. זה הכותרת שלנו, ועל זה אנחנו הולכים כבר מהשנה הזו, ועכשיו לשנת 22, בסדרה של מבצעים, גם בשטח, גם באוויר, נקרא באינטרנט, וכל מיני באפשרויות עומדות לרשותנו. אנחנו יודעים שזה כותרת, זה אמרה מנוגדת לחלוטין לכל מה שהם אומרים פה, לציבור הישראלי, בוקר, צהריים, ערב ולילה. ואנחנו אומרים, יש פרטנר ברמאללה, אנחנו יודעים את זה, אנחנו נפגשים איתו, הוא גם לא מסתיר את זה דרך אגב. משום מה, הציבור הישראלי כאילו לא יודע את זה, אבל אבו מאזן מכריז שוב פעם ושוב פעם שהוא מוכן למשא ומתן על ישראל, עם ישראל, שהוא מכיר בישראל, שהרשות מכירה בישראל, שהמדינה הפלסטינית שהם היו רוצים להקים, תהיה לצד מדינת ישראל ולא במקום מדינת ישראל. הדברים נאמרים במפורש, בערבית, באנגלית, אבל אצלנו זה ככה מסתובב הסיפור שהם לא רוצים, הם לא, שהם לא הפרטנר. האם פרטנר הוא אצלנו? אתה שנים עוסק בשלום, אני רואה כאילו סליחה כל כך הרבה ארגונים, אבל לצערנו היום המילה שלום היא לא מושכת, אנחנו רואים שהיא לא על המפה. אז למרות מה שאנחנו עושים, מה החסם, מה חסר לנו כדי באמת נגיע לשולחן המסע ומתן? תראי, קודם כל צריך להגיד שנועלה פה תעמולה די מטורפת, נגיד את הנושא של השלום, וצערנו גם במצד של השלטון של, של הליכוד במשך השנים, ביבי וכל כל אנשי הימין, שהוציאו את המילה שלום מהלקסיקון כמעט, הפכו אותה למילה מסוכנת. אז, והם הצליחו, ובהחלט הייתה פה שליפת מוח, שאנחנו בהחלט עכשיו עומדים מולה, ואנחנו רוצים להחדיר לציבור. עכשיו, הצטבר לנו שלמשל, אני עוסק במשך שנים, במפגשים בין פלסטינאים דוברים מרמאללה, ובין ציבור ישראלי, ביניהם צעירים, למשל במכינות דם צבאיות. רק לפני שבוע וחצי הייתי עם דובר פלסטיני במכינה בגליל, מכינה קדם צבאית בגליל. וצעירים בני 17-18 לתחו את הצבא בשנה, הם במכינה קדם צבאית, אמורים להתגייס לצבא בעוד שנה, ואף אחד מהם לא נפגש עם פלסטינים מהשטחים. פשוט, הדובר הפלסטיני זה כמו חייזר שהגיע מהירח, זה מפגש בשני עולמות. רציתי לשאול אותך על המכינות, אתה אומר לקיבוצים להזמין פלסטינים, ואתה מזמין פלסטינים למכינות הקדם צבאיות. כן. איך אתה רואה את ההבדל בין פעם, לפני 10 שנים, 15 שנה, בסביבות אזור הסכם אוסלו, שהגיעו פלסטינים למכינות, ומה קורה היום כשהם מגיעים למכינות? המצב הרי השתנה בשנים האלה. אז טיפלי, אבל דווקא אני נפגש, והמכינות משקרות את הציבור הישראלי, יש שם, בחבר הצעירים האלו יש מכל העדות, וגם הייתי אומר מהדתות, וזה חבר שרואים את עצמם לשירות משמעותי בצהל, חלק מהם יגיעו לקצונה וכדומה, וזה חבר שמוכנים לשמוע, המפגשים הם מה שנקרא בגובה העיניים, אנחנו לא עושים פה מפגשים מתלהמים, הדובר הפלסטיני אומר מה שיש לו להגיד, ואנחנו אומרים לכולם,
הכל מונח על השולחן, תשאלו כל מה שאתם רוצים, נכבה, זכות השיבה, הכל מונח על השולחן, תשאלו, אולי התשובות לא יהיו לגמרי מתאימות לכם, אבל יהיה דיבור ישיר, יהיה דיבור ישיר בין האנשים, ללא תיווך של פוליטיקאים וכדומה, וזה עובד יפה. אני נתקע לא פעם, שבסיום דיון כזה, ניגשים אליי צעירים, אומרים לי, תשמע, פעם ראשונה שאנחנו שמענו שפלסטינים מדברים בצורה כזו, אנחנו חשבנו שכל הפלסטינים זה לזרוק אותנו לים, להציף אותנו בפליטים, ואתה חודר על זה משהו משהו, שחבר'ה כאלה אומרים לי, זה חבר'ה בני 17-18, שנולדו פה בישראל. אולי, שאלה אחרונה. כן. האם יש לך מילה לנו, לנשים עושות שלום, שאנחנו מנסים להחזיר את השלום למפה האזרחית? זאת אומרת, מה אתה רוצה להגיד לנו שלא עשינו עד עכשיו כאילו? יש לך מסר, משהו לתת לנו? זה לא שלא עשינו עד עכשיו. מה שקרה עד עכשיו זה למשל פורום ארגוני השלום, שאני היום היושב ראש שלו, אני נכנסתי בערך לפני שנה לתפקיד. עד לפני שנה פורום ארגוני השלום עסק בעיקר בפנימי, בפעילות פנימית, כלומר בסיוע לארגונים, בלעזור להם, אם זה מול רשם העמותות, אם זה בהיכרות עם קבוצות הרוסייה שונות, אבל כל ארגון פעל לפי יכולתו. מה שאנחנו הפעלנו זה כלפי חוץ, אנחנו החלטנו, וזה לא רק אני, זה בשיתוף עם החברים ובשיתוף עם ראשי ארגונים שנפל הסימון. כאשר אנחנו כולנו, כל אחד פועל בנפרד, גם למען המטרה הצודקת הזו של השאלה והקשה, בנפרד, אז אנחנו לא הגענו למקום שהיינו רוצים לעמוד. אנחנו כולנו מסכימים, אנחנו, בוא נקרא לעצמנו מחנה השלום, לא נמצא במקום שהיינו רוצים לעמוד. ואם אנחנו רוצים לעלות עכשיו 2-3 דרגות ולעמוד במקום יותר טוב בציבור הישראלי, אנחנו צריכים לאחד את הפעולה ולרכז את כל העוצמות, ושאנחנו מחדים, וכל הארגונים מביאים את כל העוצמות שלהם וכל היכולות שלהם בשטח, מביאים לה ביחד ועושים את הפעולה הזו משותפת, אז זה ניכר. נושא הסביבה ומשבר האקלים, לפי דעתך, מקדם את ענייני השלום? תראי, זה מקדם, אבל פורום ארגוני השלום, בפורום ישנם ארגונים, שזה גם האג'נדה שלהם, כארגונים. פורום ארגוני השלום מתמקד בנושא השלום, שהוא מספיק מורכב, מספיק מסובך, מספיק בעייתי להתמודדות, ואנחנו לא מתרחבים לנושאים אחרים, שהם לא פחות חשובים, אני לא אומר, אבל אנחנו רוצים לעשות את המעמד שלנו בנושא של השלום. תודה רבה לך, מלי. תודה, ממש תודה. תודה רבה לך. תמשיך לעשות מה שאתה עושה. ותמשיכו אתם, נשים עושות שלום, אתם עושות פעולה נהדרת, אני חייב לומר לכם, אנחנו מעריכים את זה מאוד. תודה רבה לכם, תודה. תודה רבה, אני רוצה להודות לכולם על העשייה ולתחקרניות. תודה רבה לכם, להתראות בשבוע הבא. תודה רבה לך, דינה. להתראות. התראות.